שבוע טוב לכולן, מה נשמע, איך אתן? אז הנה אנחנו פה נפגשות בחזרה למבחן בנושא של מודל ריבועי, בסדר? הפרבולות שלנו. אז הנה אני משתפת אתכן בשני התרגילים שהכנתי. טוב יקרות שלי, זה שני תרגילים, מבחני בגרות, בסדר? ממש בשנים האחרונות, לפני שנתיים ושלוש, אוקיי? אני אני מתלבטת איך לעשות את זה. טוב, פשוט תוך כדי התרגילים אנחנו נעבור על העקרונות שלמדנו, ואם אני ארגיש בסוף שני התרגילים שיש עוד משהו חשוב שלא חזרתי עליו, כי זה לא עלה בתרגילים, אז אני אציין אותו. בסדר? בנפרד. אז נתחיל יקרות שלי, שימו לב, בואו נבדוק, אני רק רוצה שנייה לוודא שזה אכן מוקלט. כן, מהמם, יופי. אז אני אעשה שוב share screen. טוב, יאללה יקרות שלי. רגע, אני רואה שהוא לא שיתף. הנה, אוקיי, share. טוב, יקרות שלי. אז הנה, מהמם. אוקיי, אז בואו נתחיל, שימו לב. אמ, ככה, נדב זורק אבן כלפי מעלה, אוקיי? בואו נראה שזה עובד. כתיבה שלי, כן. נדב זורק אבן כלפי מעלה, בסדר? נדב כנראה עומד פה, והנה הוא זורק אבן כלפי מעלה. הפונקציה הריבועית, אוקיי? הפונקציה הזאת היא השם של הפרבולה שלנו, אוקיי? עכשיו, איך אמרתי לכם, אני אחזור על עקרונות חשובים תוך כדי תרגיל, גם אם לא שאלו, שוב כדי לחדד. אתם רואות שהפרבולה שלי בוכה? ובאמת המקדם של ה-x בשנייה הוא מינוס 5. ואני מזכירה לכם, כשמקדם ה-x בשנייה הוא מינוס, הפרבולה שלי באמת בוכה. אוקיי? אם היה פה מספר חיובי לפני ה-x בשנייה, אז היינו רואות פה פרבולה מחייכת. סבבה, מעולה. בקיצור, הוא זורק את האבן כלפי מעלה, ונוצרת לי פרבולה, זה המסלול של האבן, בסדר, עד שהיא נופלת חזרה על הקרקע, וזה הפרבולה שנוצרה, וזה השם של הפרבולה, אוקיי? בואו נראה מה אומרים לי פה, מדברים איתי, הציר ה-y זה המטרים שלי, הגובה של האבן, וזה הזמן שעבר, אוקיי? ציר ה-x זה הזמן שעבר, מהרגע שהוא זרק עד שהיא נחתה לאדמה, אוקיי? פה הוא זרק, עלתה, בום, נפלה, הגיעה לקרקע, כל זה זה הזמן שעבר, אוקיי? א', מיצו את גובה, יפות שלי, אני מזכירה לכם, גובה זו מילה נרדפת ל-y, אז כאילו אומרים לי, יוני, תמצאי את ה-y, אוקיי? תמצאי את הגובה של האבן מעל הקרקע ברגע הזריקה. אומרים לי, יוני, תמצאי את ה-y ברגע הזריקה. אהובות שלי, נכון, פה זה רגע הזריקה? פה הוא זרק את האבן. אז אומרים לי, תמצאי את ה-y פה, אוקיי? את ה-y שלך פה. אוקיי? עכשיו אני רוצה שנייה להזכיר לכם משהו חשוב. שוב, עוד חידוד תוך כדי תרגול. אנחנו למדנו כל מיני סוגי נקודות, ואגב אתם תראו את זה, אתם בעזרת השם תקבלו את זה הערב בסיכום שלכם. אנחנו למדנו כל מיני סוגי נקודות, בסדר? כשאתן צריכות למצוא נקודה כלשהי, או חלק מנקודה, אוקיי? קודם כל, אתן צריכות להבין בראש איזה סוג נקודה מדובר לי. כי ברגע שתביני באיזו סוג של נקודה מדובר לך, את תדעי גם באיזו שיטה לפעול, אוקיי? מה הכוונה? אז תשאלי את עצמך קודם כל, רגע, האם זו הנקודה שאני צריכה למצוא? האם זו נקודה על ציר X? כי אם זו נקודה על ציר X, את אומרת לעצמך, y0, ואז יפות שלי אמרנו, כשאני יודעת חלק מהנקודה, אוקיי, חצי מהנקודה, אני מציבה בשם של הפרבולה את מה שאני יודעת, וכך אני מוצאת את הבן זוג שחסר לי. אז נגיד, אם זה היה נקודה על ציר ה-X, היית אומרת, y0, מציבה y0, פותרת, אוקיי? הסוג השני של הנקודות שלמדנו, זו נקודה על ציר y. כי אז את אומרת אל עצמך, רגע, הנקודה על ציר y, מה אני יודעת עליה? אני יודעת שה-x 0. ואז את אומרת, אוקיי, אני יודעת שה-x 0, אז איך אני אמצא את הבן זוג השני? אני אציב במקום ה-x 0.
שימו לב, המילה הצבה חוזרת על עצמה הרבה, תמיד שאתם יודעות, חצי מהנקודה, הרי כל נקודה יש לה x ו-y, כשאתן יודעות את אחד מאלה, ואתן רוצות למצוא את החצי השני, אתן מציבות את מה שאתן יודעות, נעזרות במה שאתן יודעות, כדי למצוא את החצי השני, אוקיי? אז כנ"ל לגבי זה. אגב, שזה המצב שלנו פה, אנחנו אומרות לעצמכם, רגע, רגע, אני צריכה למצוא את הנקודה הזאת. איזה נקודה הזאת? האם זו נקודה על ציר X? לא. סבבה, עוברת הלאה. האם זו נקודה על ציר Y? התשובה היא כן. ומה אני יודעת על נקודה על ציר Y? שה-X שלה הוא 0, ואז אני אומרת לעצמי, מהמם, אבל חסר לי ה-Y, אז איך אני אמצא אותו? לוקחת את מה שאני יודעת, את ה-X, מציבה, וכך מוצאת את הבן זוג השני. תכף נעשה את זה, אני רק רוצה לסיים את הסיכום על סוגי הנקודות. והסוג השלישי והאחרון של הנקודות שלמדנו, זה נקודת קוד, קוד פרבולה. אוקיי? שיש לי פרבולה, יש לי שתי סוגי נקודות קודקוד, או מינימום, או מקסימום. נכון? אם זה פרבולה בוכה, אז יש לי מקסימום. אם זו פרבולה מחייכת, יש לי מינימום. ולכן, אני אומרת לעצמי, רגע, אם רוצים את נקודת קודקוד הפרבולה שאני אמצא, אז אני פועלת לפי השיטה הזאת, לפי הנוסחה הזאת, שאתן לא צריכות לזכור אותה בעל פה. X קוד קוד, איך אני מוצאת אותו? איך אני מוצאת ה-X קוד קוד? לוקחת את ה-A מהפרבולה, לוקחת את ה-B מהפרבולה, ומציבה בנוסחה הזאת, מוצאת את ה-X של הנקודה על ידי הנוסחה, ואז איך אני מוצאת את ה-Y, שוב הצבה, מצאת X כלשהו, לוקחת אותו, מציבה בשם של הפרבולה, וכך את מוצאת את ה-Y. בסדר אהובות שלי? אז זה ככה סיכום על סוגי נקודות, אז בואו נחזור לשאלה שלנו, אז נמחק את מה שלא צריך. אז כמו שבזמן שאני ככה כותבת אני מסבירה לכם, כמו שאמרתי לכם, אתם הולכות בראש לתרשים זרימה הזה, בסדר? אומרות לעצמכם, רגע, רוצים שנמצא את הנקודה הזאת, זו נקודה על ציר הוואי, לכן איך אני אמצא אותה? אני יודעת עליה, אני יודעת שה-X הוא 0, כי זו נקודה על ציר Y, לוקחת את ה-X שלי, מציבה בשם של הפרבולה, y שווה מינוס 5 כפול 0 בשנייה, ועוד 16 כפול 0 ועוד 2. כל זה במחשבון, y שווה 2. וכך מצאתי את ה-y של הנקודה. אגב, גם לבוחן אני כותבת תשובה סופית, 0.2. אוקיי? זו הנקודה. ועוד הערה חשובה, מוסיפה את זה לציור. אהובות שלי זה סופר חשוב, אני רוצה לראות את כל הנתונים שמצאתם על הציור, אוקיי? כותבת את זה פה, כותבת את זה שנייה יותר מסודר, 0.2, מהמם. אז יקרות שלי, מה גובה האבן שמעל הקרקע ברגע הזריקה? מה ה-Y ברגע הזריקה? אז ה-Y שלי ברגע הזריקה הוא 2, אוקיי? ענינו על א'. עוד הערה שתוך כדי רציתי להגיד לכם, כן, לגבי זה, פתרון משוואה, אני מזכירה לכם שגם את זה אני אציין, כשאתן מציבות X, כמו שעשינו פה, אני פותרת את זה על ידי מחשבון, סלמתק, מקלידה הכל במחשבון, סיימתי. כשאני מציבה Y, אנחנו תכף נראה כזו דוגמה, אז אני אצטרך להיעזר בנוסחת השורשים. מה שאתן פחות אוהבות, אבל זה טכני, ואתן על זה, לא לדאוג. נעבור לסעיף ב' אהובות שלי. סעיף ב', כעבור כמה שניות מרגע הזריקה, הייתה האבן בגובה מקסימלי. אהובות שלי, עוד כלל חשוב. כשאני רואה את המילה מקסימלי סלש מינימלי, כן, או מקסימלית מינימלי, זה לא משנה, בעצם יש לי פה רמיזה שמדובר לי על נקודת קוד, סליחה שזה ככה כותב, נקודת קוד הפרבולה. אומרים לי, יוני, תמצאי את נקודת הקודקוד של הפרבולה. אני מזכירה לכם מה הדרך. קודם כל אני מוצאת את ה-X של נקודת הקודקוד. אוקיי? איך? על ידי הנוסחה הזאת. בואו נראה שנייה איפה זה בציור. יקרות שלי, נקודת הקודקוד היא פה. זו הנקודה או הכי גבוהה בפרבולה או הכי נמוכה.
אוקיי? שוב, תלוי איזה פרבולה, אם זה בוכה, אז מדובר לי על נקודה הכי גבוהה. אם זו פרבולה מחייכת, אז זו הנקודה הכי נמוכה. אז שוב, כעבור כמה שניות מרגע הזריקה, הייתה האבן בגובה מקסימלי, ואז שואלים אותי גם מה גובה זה, אוקיי? עכשיו שנייה לפני שאנחנו נתחיל למצוא את הנקודה עצמה, אני רוצה להגיד הערה. נכון, אמרתי לכם שגובה, כששואלים אותי מה הגובה, בעצם שואלים אותי מה הוואי, אוקיי? כמו פה, מה הגובה? הכוונה, יוני, מה הוואי? אבל שימו לב, בחלק הראשון שואלים אותי, כעבור כמה שניות, אוקיי? מרגע הזריקה, כמה שניות מרגע שהוא זרק את האבן, אז הגובה הייתה, נכון, פה הוא זרק את האבן, כמה שניות עברו מרגע שהוא זרק עד שהאבן הגיעה לפה, לגובה הכי גבוה שהיא יכולה להגיע. אז אני רוצה לחדד. פה, נכון, ציר ה-X, למרות ציר ה-Y, אמרנו, הוא מדבר לי על הגובה, נכון? זה נמחק פה, אבל פה היה כתוב גובה. ציר ה-Y מדבר לי על הגובה. ציר ה-X מדבר לי על הזמן, על השניות, כמה זמן עבר לי, אוקיי? מרגע שהוא זרק את האבן. אז אם שואלים אותי פה בבית כעבור כמה שניות, בעצם שואלים אותי על ה-X, אוקיי, אהובות שלי? שואלים אותי על ה-X. אז בוא נמצא את הנקודה הזאת. כי שוב, שואלים אותי, יוני, מה הגובה הכי גבוה שהאבן הגיעה אליה, וגם כמה זמן לקח לאבן להגיע לנקודה הכי גבוהה. אז בואו נענה על זה. אז קודם כל נמצא את ה-X. בואו נעשה לנו מילון, כי צריך את A ו-B לנוסחה הזאת, אתם רואות? A, B, אני לוקחת מהשם של הפרבולה, אתם מכירות את זה. A, מי צמוד ל-X בשנייה? מינוס 5. בגלל שזה עם מינוס, אני שמה את זה בסוגריים. B, מי צמוד ל-X? 16. עכשיו אנחנו מציבות את זה בנוסחה. X קוד קוד. נכון שיש את הנוסחה יותר ארוכה, שצריך גם את C פה, לנוסחת קוד קוד, אתן לא צריכות. אני מתחילה, כתוב לי מינוס בנוסחה, כותבת מינוס. כתוב לי בי, אני כותבת 16. למטה, כתוב לי 2 כפול A, אז אני כותבת 2 כפול, מה ה-A שלי? מינוס 5. ופשוט מחשבת במחשבון. תראו, אני לוקחת בעצמי מחשבון, עושה לעצמי סימן של שבר, אוקיי? ממש, אפילו בלי חלקי, ומקלידה את זה איך שכתוב, אוקיי? 2, בטעות הקלדתי 15, זה 2 כפול מינוס 5, והתשובה יצאה לי 1.6. זאת אומרת שה-X של הקודקוד, ואני מיד מוסיפה את זה לציור הראשי, אמרתי לכם, זה חשוב, ה-X של הקודקוד הוא 1.6, אוקיי? עכשיו נותר לי אבל למצוא את ה-Y של הקודקוד, נכון? הנקודה הזאת לא שלמה, אני צריכה גם את ה-Y. אז מה ה-Y של הקודקוד? בואו נעשה את זה. Y, שוב, יש לי חצי נקודה. איך אני מוצאת את החצי השני? לוקחת את מה שיש לי ובו אני נעזרת, מציבה אותו בשם של הפרבולה. אז אני מתחילה. Y שווה מינוס 5 כפול 1.6 בשנייה ועוד 16 כפול 1.6 ועוד 2. שוב הצבתי x, מה אמרתי לכם איך אנחנו פותרות את זה? במחשבון. אם אני מציבה y, אני צריכה נוסחת השורשים. אז אני מקלידה יחד איתכן, מינוס 5 כפול 1.6 בשנייה ועוד 16 כפול 1.6 ועוד 2, זה יצא עיקרות שלי 14.8. אוקיי, מספרים קצת מוזרים, אבל שיהיה להם בכיף. 14.8. אוקיי, עכשיו אנחנו יכולות לענות על השאלה. אז כעבור כמה שניות מרגע הזריקה הייתה האבן בגובה מקסימלי? שוב, אומרים לי מקסימלי, אז אני מבינה שמדובר על הנקודה הזאת, נקודת הקודקוד. בגלל ששאלו אותי כעבור כמה שניות, אז אני מבינה ששניות זה ציר ה-X, לכן הם בעצם שואלים אותי על ה-X. לכן, ה-X שלי, התשובה היא 1.6. אחרי, נכון הוא זרק את האבן? פה הוא זרק את האבן, בזמן 0. נכון, 1.6 זה יצא ה-X שלי, אז זה כאילו שפה זה 1.6. אחרי 1.6 שניות, האבן הגיעה לגובה הכי גבוה שהיא יכולה להגיע. אוקיי? אז זה התשובה לחלק הזה. כעבור כמה שניות מרגע הזריקה,
הייתה האבן בגובה מקסימלי, אז כעבור 1.6 שניות. שוב, למה התייחסתי ל-X, אוקיי? בחלק הזה של השאלה, כי אם שואלים אותי כעבור כמה שניות, שניות זה ציר ה-X, ולכן אני מבינה שהתשובה שלי תתייחס ל-X. עוד דבר, שאלו אותי, אבל יוני, איך ידעת להתייחס ל-X של הנקודה הזאת? למה לא X של נקודה אחרת? למה? כי הם דיברו איתי על הגובה המקסימלי, מקסימלי זה אומר נקודת קוד קוד. אז הם רוצים את ה-X, כמה שניות זה X, של נקודת הקוד קוד, אוקיי? ואז הם שואלים אותי, ומה הגובה? אז יש שהאבן הגיעה אליו. אז מה הגובה הכי גבוה שהאבן הגיעה אליו, יקרות שלי? 14.8. כי שוב, גובה זה Y. אז הגובה הכי גבוה שהאבן הגיעה אליו זה 14.8, אוקיי? וכך סיימנו את סעיף ב', אני מוחקת, אני אעשה לנו את זה ככה יותר מסודר. אז דיברנו יקרות שלי על נקודת קוד קוד, דיברנו על סוגי נקודות, דיברנו על איך מזהים עם פרבולה מחייכת או בוכה. אני עכשיו רגע פה מסדרת את זה, אני כן אכתוב את הנתונים. אמרתי לכם, הנתונים חייבים תמיד להיות לי מול העין. אז זה יצא לנו 1.6, זה יצא לנו 14.8. מהמם, נמשיך. א' עשינו, ב' עשינו, ג'. כעבור כמה שניות מרגע הזריקה, שוב שואלים אותי, כעבור כמה שניות שואלים אותי על ה-X, התשובה שלי תצטרך להיות איזשהו X, אוקיי? כעבור כמה שניות מרגע הזריקה, היה גובה האבן 14 מטרים. אומרים לי, יוני, תקשיבי, מתישהו האבן הגיעה ל-14 מטרים. אתם מסכימות איתי שזה משהו פה, בין הנקודה הזאת לנקודה הזאת, אתם יודעות למה? כי פה האבן היא בגובה 2 מטרים, פה האבן היא בגובה 14.8 מטרים. אז כנראה פה נגיד היא הייתה בגובה 14, בסדר? נגיד פה. פה נגיד האבן הייתה בגובה 14. שואלים אותי, יוני, אחרי כמה שניות לקח לאבן להגיע לגובה 14 מטרים? אגב, שנייה, אני אגיד עוד הערה. אז אתם מבינות, שואלים אותי בעצם את זה, את ה-X. פה היא בגובה 14 מטרים, אבל תמצאי מתי זה קורה, אחרי כמה שניות. חשוב שתבינו שכל נקודה, איך היא בנויה ככה. כמה שניות לאחר זריקת האבן, ופה באיזה גובה היא נמצאת. אוקיי? ככה כל נקודה בנויה לי בשאלה הזאת. כמה שניות לאחר זריקת האבן, זה החלק הראשון, וה-Y שלי מדבר על הגובה. אתם יודעות מה? אני נותנת לכם אפילו טיפ לתרגילים הבאים. אני מציעה לכם שכל תרגיל תפתחו ככה, תעשו לכם נקודה. הרי כל תרגיל הוא סיפור. תעשו לכם פה נקודה ככה בגדול, תכתבו לכם מה המשמעות של ה-X ומה המשמעות של ה-Y. כמו שאני כתבתי במילים, אז איך תכתבו את זה? מה המשמעות של ה-X? איך תדעו? תסתכלו על ציר ה-X. ציר ה-X זה הזמן בשניות, אז תכתבו לכם פה שניות. וציר ה-Y זה הגובה. אתם מבינות? זה מאוד מאוד יעזור לכם להבין מה רוצים. רגע, אתם שאלת אותי מה השניות? סימן שאתם שואלים אותי מה ה-Y. אוקיי? רגע, שאלתם אותי מה הגובה? סליחה, התבלבלתי. שאלתם אותי מה השניות? סימן שאתם שואלים אותי מה ה-X. שאלתם אותי מה הגובה? סימן שאתם שואלים אותי מה ה-Y, אוקיי? אז טיפ חשוב, אני גם אכתוב לכם את זה בסיכומים. כל תרגיל שאתם מתחילות, קודם כל תכתבו לכם, תעשו לכם ככה סוגריים, XY, מה זה ה-X שלכם בשאלה ומה זה ה-Y, בסדר? יאללה, בואו נמשיך. עכשיו, אני רוצה שניה, שימו לב מה כתוב פה, מיצאו את שתי האפשרויות. מה הקטע? מה זה מיצאו את שתי האפשרויות? טוב, אתם יודעות מה? נתחיל את התרגיל ואז זה יתחבר לכם למה מיצאו את שתי האפשרויות. תסתכלו. אז בואו נראה. אז אני צריכה בעצם למצוא פה, נכון? אז אחרי כמה שניות, האבן בגובה 14 מטרים. שימו לב, האהובות שלי. יש לי נקודה, אני יודעת את ה-Y, איך אני מוצאת את ה-X? מציבה את מה שאני יודעת, אז נתחיל. אז עכשיו אני יודעת את ה-Y, אז אני מציבה במקום Y, אני מציבה 14, אז נתחיל. 14 שווה, מינוס 5, חכו, יצא לי רחוק, 14 שווה, מינוס 5x בשנייה, ועוד
16x ועוד 2. אני מזכירה לכם, שוב אני מפמפמת לכם את זה הרבה, כשאני מציבה x, אז כדי לפתור את המשוואה אני הולכת למחשבון. כשאני מציבה y, כדי לפתור את המשוואה אני נעזרת בנוסחת השורשים, בנוסחה הזאת. x1, 2 שווה מינוס b, פלוס מינוס, שגם אותה אתם לא צריכים לדעת בעל פה. אוקיי, עכשיו שימו לב. אוי, סליחה. טוב, נשאיר את זה פשוט ככה. בקיצור, אבל אני מזכירה לכם, אני לא מתחילה, עכשיו אתם מבחינתכם כאילו, טוב, נוסחת השורשים ABC, נכון? לא. אני לא הולכת ל-ABC לפני שלא כותבת לעצמי מילון, לפני שהמצב שלי הוא כזה, 0 בצד אחד וכל השאר בצד השני. אגב, זה לא משנה איפה האפס, כן? באיזה צד. אבל העיקר שבצד אחד יהיה 0 ובצד שני כל השאר. זה לא המצב שלי פה, מסכימות איתי? אני צריכה שהכל יהיה לי בצד אחד ובצד שני 0, אז מה ההיגיון? שאת ה-14 הבודד הזה בואו נעביר לפה לחברים שלו. איך אני מעבירה משהו מצד לצד, אני מזכירה לכם, הופכת את הסימן שלו, אוקיי? אז בואו נעביר אותו. בואו נראה. אני מעבירה עכשיו את ה-14 לצד השני, זאת אומרת שהוא עובר לי לפה, לצד הזה, עם החברים שלו, מינוס 14, נכון? ובצד הזה, בגלל שהעברתי את ה-14, לא נשאר לי כלום, נשאר לי 0. עכשיו, עוד לא ABC, אני קודם כל אחבר עכשיו את שני המתוקים האלה, אותו ואותו, נכון? אז בואו נעשה מינוס 5x בשנייה, פחות 16x, 2 פחות 14 זה מינוס 12, אוקיי? ואז בעצם אני יכולה להתחיל לעשות ABC, רק אחרי שזה המצב שלי המסודר, אוקיי? A זה מי שצמוד ל-X בשנייה, כלומר מינוס 5 בסוגריים. B זה מי שצמוד ל-B, ל-X, זאת אומרת מינוס 16 בסוגריים, ו-C אחרון חביב, הכל פה זה מינוסים, הכל בסוגריים. ועושה לי מילון ומציבה את כולם פה בנוסחה הזאת. אני חושבת שאני אדלג על החלק הזה, בסדר? אני אגיד לכם פשוט מה ה-X'ים שיוצאים, כי סתם חבל על הזמן שלנו. זה טכני, אתם פשוט יודעות לעשות את זה. אני רק שוב רוצה לחזור, אתם מציבות הכל עם סוגריים, זאת אומרת שפה, נגיד פה מינוס b, אז יהיה לכם x1, 2, מינוס b, זה יהיה לכם מינוס 16, נכון? כי זה מינוס b. ועוד דבר חשוב, פלוס מינוס, נכון? יש לכם פה b בשנייה, ה-b שלי הוא מינוס 16, אז שוב בסוגריים מינוס 16, והבשנייה בחוץ. אוקיי? זה נורא חשוב, זה ישפיע לכם על התרגיל, על התוצאה. אז אני שנייה אגיד לכם מה התוצאה. רגע, רגע יקרות שלי. אוקיי, עזבו, לא משנה, אני אעשה את זה איתכן זריז. לא יודעת מה ישתבש במחשבון שלי, אז נתחיל. זה, למטה זה 2 כפול a, זאת אומרת 2 כפול מינוס 5. אוקיי? אני ברשותכן עושה את זה בזריזות, מינוס מינוס 16, 16. מינוס 10 פלוס מינוס, אני שנייה אבדוק מה כל זה יוצא, b בשנייה, מינוס 4 כפול c, כפול a כפול c, סליחה. וכל הבלגן הזה שיהיה פה בהמשך, זה יוצא לנו 4. ושלב הפיצול, אז x1 יצא לי, בוא נעשה 16 פעם ועוד 4, לחלק למינוס 10, x ראשון יוצא לי מינוס 2, ופעם 16 פחות 4, רגע,
רגע, עיקרות שלי, אני בודקת פה משהו. מינוס 12, כן. 16 ועוד 4. רגע, חכו שנייה. טוב, יקרות שלי. אוי, שאני לא מאמינה, הכל נמחק. איזה קטע, כל מה שכתבתי נמחק. טוב, אהובות שלי, אז תקשיבו. בקיצור, שימו לב, שימו לב. רגע, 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 אני רוצה לוודא שזה ממשיך להקליט. Your screen sharing is paused, אוקיי. אוקיי, אני ממש מקווה שרואים הכל. ממש מקווה. כן, מקווה. טוב. בקיצור, אהובות שלי, תקשיבו. מרגע לא היה לי ברור מה זה, אני מחזירה פה את הנתונים. סליחה, סליחה, סליחה. זה היה 0.2, זה היה 1.6 ו-14.8, פתרנו את נוסחת השורשים, נכון, אמרנו שאולי פה יש לי נקודה שה-y שלה הוא 14, הצבנו אותה, שני ה-x'ים שיצאו לי, אני אגיד לכם, מ-2 ו-x2 ומה יצא לי עוד? חכו חכו אני אגיד לכם, 16 מינוס 16 ועוד 4 לחלק למינוס 10, 1.2. אוקיי. אלו שני ה-x'ים שיצאו לי. בסדר, אהובות שלי? אלו. עכשיו שימו לב. אגב, טעות קטנה שלי הייתה ולכן נתקע לי. בטעות, כשאני כתבתי לכם את המשוואה פה, כתבתי מינוס 16 ולא פלוס 16. לכן, בטעות קיבלתי x'ים שליליים, אבל לכן עצרתי את זה, ראיתי את הסרטון, הבנתי מה הטעות, אז זה הסיפור, אז זה ה-x'ים שיוצאים לי, בסדר? זה קטע, קיבלתי את אותם x'ים, אבל עם מינוס, אוקיי? אז זה הסיפור. אז איזה x לדעתכם מתאים פה, לנקודה הזאת? איזה x? 1.2, ואיך אני יודעת שזה 1.2? כי שימו לב שבנקודה הזאת אני ב-1.6, ולכן מן הסתם פה יהיה לי x, אוקיי? פה שוב יורדת למטה לציר ה-x, זה 1.6. פה אני ארד לציר ה-x, סימן שזה 1.2, אז ה-x שלי פה הוא 1.2. ולמה אמרו לי מצאו את שתי האפשרויות? מאיפה הביאו לי? מה זה מצאו את שתי האפשרויות? למה? למה קיבלתי פה שני איקסים? למה? האהובות שלי, שימו לב למשהו מיוחד. הגובה שלי, סליחה, האבן שלי בגובה 14 מטרים, לא רק פה, תסתכלו רגע, נזרקת, אוקיי? הגיעה לגובה הכי גבוה 14.8, ואז היא מתחילה לרדת לכיוון הקרקע, בום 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 בום, פה. אתם מסכימות איתי שבשתי הנקודות האלה, האבן שלי בול באותו הגובה, זאת אומרת שגם בנקודה הזאת, האבן שלי בגובה 14 מטרים, ולכן קיבלתי שתי אופציות. פעם הגובה ב-14 מטרים, פעם האבן בגובה של 14 מטרים אחרי 1.2 שניות, ופעם האבן שלי בגובה 14 מטרים אחרי 2 שניות, אוקיי? שוב, זרקת אבן למעלה, אוקיי, עלתה, בום, הגיעה ל-14 מטרים אחרי 1.2 שניות. המשיכה לעלות עוד קצת ואז מתחילה לרדת, אז היא שוב תגיע לגובה 14 מטרים, הבנתם? לכן אלו שתי האופציות שלי. כעבור כמה שניות מרגע הזריקה היה גובה האבן 14 מטרים, כעבור 2 שניות וכעבור 1.2 שניות, אוקיי? וסעיף אחרון, ד', האם כעבור 4 שניות, או עכשיו אומרים לי את ה-X, נכון? כי אמרנו, השניות זה ה-X, אז עכשיו אומרים לי שה-X שלי הוא 4, שואלים אותי, יוני, האם אחרי 4 שניות מרגע הזריקה, אוקיי? האבן כבר הגיעה לקרקע או שעדיין הייתה באוויר? כאילו, הם רוצים לגלות את הנקודה הזאת בעצם, נכון? כאילו אומרים לי, יוני, אחרי 4 שניות, האבן כבר הגיעה לקרקע? אז אני צריכה לדעת מתי היא בעצם הגיעה לקרקע, אני צריכה לגלות את הנקודה הזאת. על הנקודה הזאת, שוב, את צריכה לגלות נקודה, יוני, תשאלי את עצמך קודם כל, מה הסוג נקודה?
זו נקודה על ציר ה-X, לכן ה-Y שלה שווה 0. איך אני מוצאת אותה? מציבה ב-Y 0, וכך מוצאת את ה-X, נכון? יהיה לי 0 שווה מינוס 5x בשנייה ועוד 16x ועוד 2. איך אני פותרת את זה? העיקרון שלי נוסחת השורשים. אני כבר יכולה לגשת לנוסחת השורשים? אני יכולה, כי זה מסודר. אמרנו צריך להיות 0 משהו, או בצד הזה או בצד הזה. זה מסודר. אז אני עושה ABC ומוצאת את שני ה-X'ים שלי. אתם צריכות להבין מה ה-X שמתאים לנקודה הזאת, אוקיי? מה ה-X הזה. ואז אתם יודעות להגיד אם אחרי 4 שניות האבן כבר הגיעה לקרקע או לא. למה? אם נגיד יצא לכם פה X6, בסדר? אני ממש ממציאה. אז אחרי 6 שניות היא רק הגיעה לקרקע, נכון? זאת אומרת שאחרי 4 שניות היא עוד הייתה באוויר. אוקיי? אבל אם נגיד קיבלתם פה X3, אז אחרי 3 שניות, ברגע הזריקה היא כבר הגיעה לקרקע. אוקיי? סימן שאחרי 4 שניות, האבן כבר בקרקע. אוקיי? הבנתם אהובות שלי? אז זו הייתה החזרה. עכשיו אני אגיד לכם משהו, אני כן עוצרת, יש לי פה עוד שאלה שאני רוצה לעשות איתכן, אני עוצרת רגע את הסרטון, אני רוצה לוודא שהסוף עכשיו שהקלטתי אכן הוקלט, ואני אתחיל את השאלה השנייה בסרטון חדש. אוהבת אתכם מלא מלא מלא.